טוב, אז היי, שלום וברוכים הבאים לפודקאסט, גם וגם, ופה בפודקאסט הזה אנחנו ניפגש עם דברים שממש כמו החיים, גם וגם, גם כלילים ונעימים וזורמים, אבל גם מפגישים, מאתגרים, והיום פה איתי רינה קרסנטי, שהיא חברת לב שלי, והיא גם פסיכותרפיסטית הוליסטית, אבל נראה לי שככה אני אתן לך להציג את עצמך, שתשמעו את הקול הנעים שלה. אוקיי, סבבה. אז קודם כל, איזה כיף לי להיות כאן היום. ובא לי לומר לך שאני מאוד מתרגשת עבורך, כשאת מתחילה את הדרך הזו. אז כמו שאמרת, באמת, אני פסיכותרפיסטית הוליסטית, אני מתקשרת, פותחת בטארוט. יש לי גם פודקאסט בשם שמים לב, ואני מוציאה ריטריטים וסדנאות, וקורס רייקי להכשרת מטפלים אנרגטיים. וזהו ככה בגדול. יש לי קליניקה בתל אביב, שאני מטפלת ומעבירה שם תהליכים אחד על אחד. גם מיקס של השילוב של העולם הרוחני, וגם טיפול של גוף נפש. וואו, ממש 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 אשת אשכולות. אשכוליות. אני חושבת שכשהחלטתי לעשות פודקאסט גם וגם, והחלטתי מי תהיה המרואיינת הראשונה שלי, החלטתי שזאת תהיה את, כי אני חושבת שמ-day one שאנחנו מכירות, מהשנייה שנכנס לי ללב, את מביאה איתך את הגם וגם. את מביאה איתך את באר שבע, ויאללה בוא נעשה שמח, אבל כשפתאום כזה נופלת לך איזושהי תובנה, את יכולה לתפוס אותי עם העיניים שלך, ולדבר איתי עומק ורגש, ולגרום לי לבכות, ושנייה לפני זה עשינו פלו במרפסת שלך, וכאילו היינו בתאילנד, ואני חושבת שאת הכי מתאימה לפרק הזה, לפודקאסט הזה גם וגם, וכזה, בא לי שנייה לשאול אותך, מה זה גם וגם עבורך? אני אומרת לך גם וגם. מה זה מעלה בך? קודם כל, אני חושבת שכשאת חייגת אליי והצעת לי להגיע להתראיין, זה מאוד נגע בי הנושא הזה. כי כמו שאמרת, באמת החלקים האלה הם מאוד חיים בתוכי. זה גם משהו שאני מאוד דוגלת בו בתוך הקליניקה. להעביר תהליך אנשים מתוך המורכבות של כל החלקים שמרכיבים את הבן אדם. כי בסוף אני רואה בן אדם כמו עוגה. ובעוגה יש הרבה חלקים. אנחנו צריכים להכיר בחלקים האלה, אם אנחנו רוצים, כן? אנחנו לא צריכים מתוך איזושהי חובה מסוימת, אבל אם אנחנו רוצים להכיר בחלקים האלו, זה דבר שבעצם מאוד יתרום לנו להתחבר לעצמנו, ובאמת לבוא גם בחיבור ישיר עם הפעולות שלי, כלפי העולם החיצוני, כלפי ההגשמה האישית שלי. והגם וגם הזה זה משהו שמצאתי בעצמי כל החיים. אני חושבת שאפילו מהרגע שהייתי ילדה, מצאתי את עצמי, כאילו, הייתי קוראת לזה שאני אנה מונטנה. כאילו בבית אני משהו מסוים, אבל בחוץ עם החברים אני משהו אחר לחלוטין. וזה גם קצת איזשהו משהו שהוא שומר עלייך לאורך השנים, הגם וגם הזה, אבל גם מהצד השני, בצד החיובי של זה, זה מראה לך כמה איכויות קיימות בך. כאילו, אנחנו, לפחות המיינד שלנו, המוח שלנו, הוא מאוד אוהב לקטלג, הוא אוהב לקבע. הוא אוהב להכניס לתבנית, הוא אוהב להכניס למשבצת, וברגע שהכנסנו למשבצת, אין גמישות. אין מקום למשהו חדש לקרות. מכירה את זה שלפעמים את פתאום חובה איזשהו יום באסה, והבאסה באמת משתלט. לא מכירה באסה. מכירה? אני מכירה רק טוב, רק סבבה, רק נעים. באסה לא מדבר אליי. לא נוגע בי. באסה יצא מהקבוצה. שלך. אז באמת יש את הרגעים האלה של הבאסה. ואני רואה נניח בן אדם שפתאום חווה את היום באסה הזה, והוא יכול ממש להאחז רק בבאסה. איזה יום חרא היה לי, ומה קרה לי, ומה עשו לי, ומה אמרו לי, וכל השיח הקורבני שלילי הזה, מאשר רגע לראות שוואלה, זה רק חלק. זה רק חלק מהיום שלך. כן, זה רק חלק מהיום, ויכול להיות שבבוקר את תהיי בבאסה הזו, ובערב את תשמחי עם חברה ותצחקי איתה, ואולי גם תפקי מצחוק, וזה המנעד של החיים. מבחינתי, הגם וגם הזה, זה לחיות. זה לא להיות מקובל לתבנית. וואו, איזה משפט חזק, רינה. גם וגם זה לחיות, ולא להיות מקובל לתבנית, ורציתי להגיד לך על זה, שכאילו יוצא לי הרבה פעמים שאנשים מגיעים אליי לקליניקה, וכאילו יש קושי בלהיות בגם וגם. יש ממש קושי וצורך, ממש צורך, אבל כאילו אפילו מרגישה את זה פיזי. הם צריכים, הרבה אנשים, לא כולם, אני לא רוצה לעשות איזושהי הכללה, אבל הרבה אנשים מגיעים אליי, וכאילו, אני בן אדם כזה וכזה, אז פתאום שאני פוגש, אני בן אדם מאוד מאוד מגובה,
אז פתאום כשאני פוגש ספונטניות, זה מפחיד אותי. רגע, אבל אולי יש מקום בתוכך גם לספונטניות. בוא תסתכל מה הספונטניות מביאה איתה. כאילו, אני חושבת שכמו שאמרת, שאתה מסתכל על עוד רבדים בתוכך, אתה פתאום מצליח לחיות הרבה יותר בשנייה כזה. נכון. כי אתה לא צריך להיות כל הזמן בדריכות, לשמור על איזושהי תדמית. בהחזקה. כאילו, את מטפלת גוף נפש, סבבה, אבל את מה עוד? את גם בת אדם, את בת זוג, את חברה, את בת להורים, את מתמודדת עם המון דברים. כן. את כל כך הרבה דברים שאת לא רק מטפלת הוליסטית. כאילו, אני זוכרת שבתחילת הדרך שלי כמטפלת, אז הרבה פעמים היה לי כזה, אני לא יכולה להיות כאילו בצחוקים ולהיות מי שאני, ולשחרר את כל התנועות ידיים שלי, ואת כל הטונציה המצחיקה שלי, ואת כל הצחוקים שבי. וואלה, אני בן אדם מצחיק. והייתי מאוד כזה בשמירה על גבולות, ושנייה עכשיו אני מטפלת, אבל לא. לאט לאט עם ההתפתחות שלי הבנתי, כמו שאמרת, שהחיים עצמם זה להתחבר לגם וגם שבתוכי. אני גם יכולה להיות מטפלת, וזו האיכות שלי כמטפלת. גם להיות מצחיקה וכלילה, אבל גם להיות פתאום סופר רצינית כשצריך, ולהתמרכז ולהיאסף. שזה לא פשוט עם ה-ADHD, אבל בסדר. אבל אני חושבת ששוב, ככל שאת מביאה את הגמישות הזו גם כמטפלת לקליניקה, זה מאפשר איזושהי גמישות למטופלים שלך גם. כי בסוף, צחוק זה ריפוי. נכון. מוזיקה זה ריפוי. להביא אנרגיה של שטותניקיות זה גם ריפוי. ריפוי. כל דבר שאת תעשי בחיים שלך זה ריפוי. נכון. גם אם אתה בן אדם שהכי עובד מהראש. אוקיי, יום אחד איזה חבר טס לתאילנד, והיה צריך לעלות לטיפול עם הפסיכולוג שלו. והוא מאוד רוחני הבן אדם הזה, ואז פתאום הוא אומר לאחת מהאנשים שם, שנמצאת בתוך הקהילה של הרוחניים, כן, אני הולך רגע, יש לי טיפול עם הפסיכולוג שלי, ואני תכף חוזר. ואז היא אומרת לו, כאילו, אבל אתה מאנשי האור. איך אתה הולך לפסיכולוג? כן, כשנייה, למה את מדליקה אותי? למה את עושה לי את זה? הדלקתי אותך, אני יודעת. לא להגיד לי אנשי אור. לא, אבל זה לפרק אחר, זה לפרק אחר. פרק הבא. בדיוק. עוצרת את הפרק, על זה אנחנו נדבר. אז הנה, למה אנחנו לא יכולים להיות גם אנשי רוח, כן, גם ללכת לויפאסנה של 12 ימים, גם לעשות מדיטציות כל יום, גם כל יום לומר מנטרות, או לעשות יוגה ולהחזיק קריסטלים, ולעשות הום שנטיום, וגם ללכת לפסיכולוג. כן, זה לא סותר, אני מרגישה שלפעמים יש איזשהו קרב בלתי מודע בין הרוחניות לקונבנציונליות. אבל את יודעת למה? אבל זה חייב להתקיים ביחד, זה לא יכול אחד בלי השני. אני חושבת שהצורך של אנשים שנייה, שאת, עזבי שנייה אותם, שאת תהיי באיזושהי תבנית של או רוחנית, או קונבנציונלית, או, כי אז זה מאפשר לי שליטה. כי אם את רוחנית, אז אני יודעת על מה לדבר איתך. זה עושה סדר לבן אדם. זה עושה לי סדר, אני לא בחרדה שאני פוגשת אותך, אבל אם את גם וגם, רגע, אז מאיפה... אז מה התבנית שלך? מה התבנית? איפה התבנית? מה השפה? איפה הפונקציה? לאן אני יכולה להכניס אותך כדי שלי יהיה קל? זה כדי להשתיק שנייה את כל הדבר הזה שבוער בהם, של עכשיו, אימא'לה, מה היא? מה אני עושה? אבל רגע, מה זה מעלה בכם? זה מה שאני רוצה שנייה לשלוח אתכם לחשוב. מה זה מעלה בכם כשאתם חווים את הגם וגם הזה? כי בכולנו יש גם וגם. החיים הם לא קו אחד. קו אחד זה שאנחנו מתים. כזה. החיים הם מאוד מאוד דינמיים, מאוד מאוד משתנים, מאוד בעליות ובירידות, ולא רק החיים ותקופות. כל יום אנחנו בעלייה וירידה. אבל זה נכון מה שאת אומרת, כי בסוף החיים... כל יום כשאת קמה בבוקר, למה אומרים לך לומר תודה? להכיר תודה על הטוב. כדי להזכיר לעצמך למה את כאן, מה קיים בחיים שלך. מה טוב בחיים שלך. וכשאת מתעוררת לעולם, אלוהים אומר, אני הולך להעביר אותך מסע בדרך שלי. את באה? ואם את לא באה, בסדר, אז יהיו לך מלא התנגדויות בדרך, אבל את לא תצליחי להיות נוכחת כאן. ואלוהים הולך להעביר אותך מסע כל שעה, כל 10 דקות, כל 5 דקות בחיים האלה, ואת לא תדעי מה קורה שם מעבר לפינה הזו. אבל יש משהו מאוד יפה בזה שאלוהים גם מכווין לנו את הדרך ומראה לנו את החיים כמסע שמורכב מכל כך הרבה חלקים, כי בסוף את גם לומדת לחיות באיזושהי אמונה. שאם אני עכשיו קמה בבוקר ואני עצבנית, השכנה הצבנה אותי, אבל אני פתאום הגעתי לעבודה, והחברה הכי טובה שלי הביאה לי קורסונים וקפה, וחיכתה לי עם חיבוק. ואז זה התמיכה שאנחנו מקבלים כל הזמן. אז כן, קמתי הבוקר והייתי עצבנית. כל הזמן צריך את האיזונים האלה. בדיוק. היית עצבנית, אבל עכשיו הכל בסדר, אז אולי רגע אפשר גם להרפות מזה, וככה אלוהים מראה לך את החיים.
אבל מה זה אלוהים? אלוהים זה אני, זה את, זה המים האלה, זה האוכל שאנחנו אוכלות, זה איך שאת מסתכלת על העולם הזה. אנרגיה. אנרגיה, בדיוק. אלוהים הוא הכל. בדיוק החלקים. גם אנחנו כנשמות שאנחנו יורדים לכאן, אנחנו ניצוצות. אנחנו רק חלק מהנשמה שלנו. חלקיק נשמה. אנחנו חלקיק נשמה. אז תחשבי כמה חלקים מרכיבים את החלק הזה. וזה מטאפיזיקה. וואו. זה המטאפיזיקה מאוד מסבירה את העולם הרוחני, שזה בעיניי מאוד מעניין, שזה גם נושא לשיחה אחרת כאן. לפודקאסט אחר. בדיוק, לפרק אחר. לפרק אחר. יהיה פה. אבל כן, המטאפיזיקה מסבירה לך איך הכל מורכב מנוירונים ומחלקיקים, ואיך הכל מרכיב את הכל לאחד. וזה גם החלקים שמרכיבים אותנו. לא מזמן עשיתי שיתוף פעולה עם מישהי מהממת בשם עידית נוסנבאום, שהיא הוציאה קלפים שקוראים להם אישה מרפאה. והיא לקחה 40 נשים, שכל אחת בעצם מביאה את הרפואה שלה, והקלף שאני יצרתי שם זה לשחק את המשחק עם החיים. שזה בעצם ללמוד להכיר את כל החלקים שקיימים בך. כי ברגע שאת לומדת שהחיים האלה הם משחק, החיים האלה מורכבים מכל כך הרבה חלקים, את משחררת ההיאחזות, ההיאחזות משחררת סבל, את הרבה יותר יכולה להיות באיזושהי אמונה, ובהכרת תודה לתהליך שלך, את בעצם גם מביאה כלילות לחיים האלה. שכאילו, סבבה, אוקיי, הייתי עצבנית עכשיו בבוקר בגלל השכנה, אבל הכל טוב, עברתי את זה. אני כבר אחרי. אני כבר אחרי. איך אני לא נתקעת על זה. וזה מחבר אותי לנקודה שנניח בטיפול, אז את יכולה לשבת על כיסא המטופל שנים, ולספר את אותו הסיפור שוב, ושוב, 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 וכאילו, הסיפור כבר יוצא לך מכל חור. אוקיי? אבל זה לא עניין של הסיפור של מה היה. זה איך את משכתבת סיפור חדש מהיום. וזה לבנות חלק. איך את חובה לחוויה הזאת היום. בדיוק, איך את חובה את זה היום, ואיך את בונה את החלק החדש הזה, היום כנרטיב חדש לחיים שלך. בתוכך. בדיוק. כי הסיפור חיים שלך תמיד יישאר הסיפור חיים שלך. זה שאנחנו נשב בכיסא המטפל ונספר אותו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם לא ישנה אותו, את הסיפור, זה לא יזיז, זה לא ישנה את אבא שלי, זה לא ישנה את אמא שלי, זה לא ישנה את סיפור חיי. מה שכן ישנה זה איך אני תופסת את החיים, איך אני משחקת אותם, כמו שאמרת. איך אני משחקת איך אני בוחרת להסתכל, גם אמרת מקודם על הכרת תודה. ואני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים, זה לקום בבוקר ובאמת לפתוח בתודה. ולמה? כי ברגע שאני מאמנת את המוח שלי ואת המיינד שלי, שנייה לזהות את הטוב בחיי, זה כמו שעכשיו את רוצה לקנות טויוטה יאריס. את מחפשת מלא ביד 2 יאריס, יאריס, יאריס. פתאום כל הכביש מלא ביאריס. מלא יאריס, פתאום רק יאריס. גם בצבע שאת רוצה, בשנה שאת רוצה. אין שום דבר, בדיוק מה שאת רוצה, וזה בדיוק ההכרת תודה. נכון. כשאת קמה בבוקר ואת בוחרת להסתכל על מה יש לי בחיים, מהדבר הכי קטן, שוואלה, יש לי כסף לקפה, שוואלה, אני יכולה לנשום, עזבי שנייה את הקפה, לפני הקפה, שקמתי בבוקר ואני בריאה, להודות על הדברים הכאילו מינוריים בחיים, אבל שהם הכי מחזירים אותנו שנייה לפשטות ולכלילות ולחיים עצמם. ופתאום המיינד שלך ממגנט את זה אלייך, כל הטוב הזה רק מגיע ומגיע ומגיע. יש בתקופה האחרונה משפט שאני אומרת לעצמי כל יום כשאני קמה בבוקר, וזה, אני רינה קרסנטי, ולי קוראים דברים טובים. ואת יודעת, בהתחלה את אומרת המשפט הזה ואת לא מאמינה. כי מה התת מודע רוצה? למשוך אותך אחורה, הוא רוצה שתישארי שנייה על הסיפור הישן, כי זה גם מגן עלייך, כן? זה חלק מנגנוני הגנה וזה שומר עלינו. אבל ברגע שאת אומרת כמנטרה, משפט, ואת חוזרת עליו כל יום, את בסוף גם לומדת להאמין לו. את חובה אותו. בדיוק, את חובה את זה. הדברים הטובים האלה שרינה קרסנטי חיה, קורים. ואז מה קורה? פתאום נפתחת לך איזושהי פרצה למודעות. פתאום את אומרת, למה הבן אדם הזה בא עכשיו ואמר לי את המשפט הזה? רגע, קיבלתי עכשיו אקסטרה כסף בחשבון בנק. מאיפה זה מגיע? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? השכנה שאני רבה איתה כל יום בבניין, סופר נחמדה אליי היום. מה הלוז? מה נפרט שם? בדיוק. צובדת את עצמך ואין לעצמך סתירות, אני בחלום. אבל זה משהו בך. תת המודע הוא כמו מקרן. אם אני עכשיו שמה לך מקרן ואני מקרינה, אני יכולה לראות את כל הסיפור חיים שלך דרך התת מודע. אבל ברגע שאני נכנסת למקרן, אני נכנסת לעדכון תוכנה, אני משנה את הגרסה. גם משהו משתנה במודעות שלי כלפי העולם, כי בסוף זה בא בקשר ישיר. בדיוק. וזה הגם וגם.
לחיות בין התת מודע למודע, ולהבין איך אני כל הזמן מגשרת על הפער. אנחנו רובנו חיים עם פער פנימי. זאת אומרת, אני סתם ניתן איזושהי דוגמה, מישהי עכשיו סופר מצליחה, אוקיי? סופר מצליחה, מטפלת, עובדת בתחום של הרוחניות, עושה מלא כסף, מוקפת במלא אנשים, יש לה מלא עוקבים, אבל מבפנים היא לא באמת חובה את ההצלחה שלה. וזה פער פנימי, שכאשר ואני לא מודעת לפער הזה, אני לא באה איתו באיזשהו חיבור, אני כל הזמן בתסמונת המתחזה. ואז אני כל הזמן מנסה לפצות על החוסרים שחיים בתוכי, ולא מתוך הכרה של, וואו, אני בחוסר ביטחון. בואי, גם לי יש חוסר ביטחון, גם לך יש חוסר ביטחון. לא משנה כמה אנחנו נעבוד על עצמנו, אני חושבת שזה דבר כל כך אנושי שיש לנו חוסרים בחיים, אם אנחנו נראה את זה, כמשהו שהוא שלילי, החוסר הוא יהיה שלילי, ולהפך, הוא גם יגדל. אבל אם אני מסתכלת על החוסר הזה כאל משהו שהוא חיובי, עם חמלה, עם אמפתיה לדבר עצמו, נכון. אז פתאום החוסר מתמלא. ואז נניח מבור שהוא כזה גדול, הוא פתאום מתחיל להצטמצם עוד קצת ועוד קצת, כי הבור הזה אומר לך, אני צריך ממך משהו. אני צריך אותך פה. הוא מדבר איתך, אבל אם את לא לומדת להקשיב לו, לבור הזה, לחלקים בתוכך, זה בדיוק על להקשיב לגם וגם. כן. להבין שיש בי עוד חלקים שמדברים, לא רק המצליחנית שבי מדברת, לגמרי. לא רק האשת עסקים והפעלתנית, לא רק המטפלת, רגע, לא רק המטפלת, יש בי גם בת זוג עכשיו שרוצה יחס מהבן זוג שלה, לא רוצה להיות בוגרת, בא לי להיות ילדה קטנה. בא לי עכשיו להשליך עליך את כל מה שאני מרגישה, ואתה תהיה עמוד תווך שלי באותו הרגע, כי אני יודעת מה הצורך שלי. כן, את יודעת, אני מקבלת לקליניקה הרבה אנשים שמגיעים מהעולם הרוחני, ואני, הקטע שלי זה לקחת את כל האלה ולהושיב אותם בקרקע, לחבר אותם באמת לפרקטיקה של הרוחניות, כי אם לא, וואי, זה חשוב. זה נשאר באוויר, וגם נוצרים ניתוקים רגשיים מאוד חריפים, שיכולים גם להחריף מצב נפשי. הרבה אנשים מנותקים רגשית, הולכים לעולם הרוח, כי שם הכי קל להתנתק מהרגש. בדיוק, ולהרגיש שייך דרך המעקף. שזה שוב, זה לפודקאסט האחר שלנו. אור ואהבה. אור ואהבה. אז באמת אני רואה הרבה אנשים שמגיעים אליי לקליניקה, ואת רואה אותם עם כאב עמוק, סבל, טראומות פנימיות שלא עברו עיבוד, שלא קיבלו מקום עד הסוף, ומחזיקים כל הזמן בידיעות הרוחניות. כן, כואב לי, נכון, עברתי משהו רע, אבל אלוהים, לא, שנייה, אלוהים סבבה, אלוהים הוא מדהים. רגע, שנייה, איפה אתה? כן, איפה אתה? איפה את? מה את רוצה? מה את צריכה? סבבה שאלוהים אומר לך, תחי לפי ספר מסוים, אבל אולי הספר הזה הוא לא ככה בחיים שלך? אולי אלוהים מזמין אותך בכלל לשכתב את הספר הזה מחדש, אבל הוא צריך אותך, ושתכירי רגע בעולם הרגשי הפנימי שלך, ושתפגשי את המקומות שכואבים לך. כן, כי רק משם הרוחניות יכולה להתבסס בקרקע. נכון. דיברנו על זה בדרך לכאן, שבסוף אנחנו יכולים לדעת כל כך הרבה דברים, אבל אם אין חוויה בפרקטיקה, אם אין את זה בשטח, את לא באמת מבינה את מה שאת יודעת, כי יש הבדל בין ידיעה להבנה. אני יודעת מלא דברים, האם אני מבינה אותם? זו שאלה אחרת. אני יודעת שכאב זה אנרגיה שלילית, והיא מושכת למטה, וזה לא טוב ברמה הרוחנית האנרגטית. עכשיו גם זה, מה זה לא טוב, ומה זה כן טוב, זה... אני לא מאמינה בזה, אני חושבת שדווקא רגע לשעות באנרגיה הנמוכה, זה דבר שהוא... מבורך. מה זה מבורך? תחשבי על עץ. בריא. תחשבי על עץ. את עכשיו שותלת זרע. קודם כל, מה קורה? התהליך מתחיל למטה. קודם כל מתחילים לצאת שורשים. ורק אז, אחרי שהשורשים יצאו, פתאום פק, משהו קטן מנביט. גם. כן, משהו מנביט כזה, ומתחיל לאט לאט לגדול. וזה תהליך של טיפול רגשי, של ריפוי. שבסוף, אם אני לא מכירה בחלקים האלה, הכואבים, בחלקים, כן, הנמוכים, שרגע מצמיחים להיות שורשים בתוך האדמה, אני בעצם לא אכיר בכלל ביכולות שלי, בכוחות שלי, במי אני, מה אני. זה גם הקטע שלפעמים לפני שאנחנו שותלים בכלל, אנחנו צריכים לעדור רגע את האדמה, והדבר הזה קשה. בטח. לעדור את האדמה, תחשבו ככה, לגרד את האדמה,
אחר כך אנחנו צריכים לפתוח מקום, לשתול, ומי רוצה לשעות בזה? להזין את זה האדמה. עבודה, אנחנו היום עצלנים, אנחנו מחפשים קיצורי דרך. טק. יאללה, בוא נלך נעשה חומצה אלרונית, יאללה, קדימה, בוא נסגור עוד חופשה, נברח מהכאב, יאללה, קדימה, בוא נצא לעוד מסיבה, נברח מעוד משהו, יאללה, תביא עוד סם, בוא נלך לשירותים, יאללה, תביא עוד בחורה, בוא נעשה את זה, תביא עוד מישהו, די. אבל אני חושבת שהמון אנשים פוחדים להיפגש עם הפחד הזה, עם הרגשות הקשים. עם הריק שיש בתוכם, כי אז מה זה אומר עליי? כלום, שאת בן אדם, מאמי. זה מה שזה אומר עליי. חד משמעית. זה משהו שיש בכולנו. בטח. זה משהו שיש בכולנו. בטח. ואני חושבת שכשאנחנו פוגשים את הדבר הזה, זה לפעמים נראה לנו כל כך עצום ומפחיד וגדול וגרנדיוזי, אבל רגע, שנייה, בואי נפגוש את זה. אולי זה לא כל כך גדול. אולי זה גדול, אבל אפשר להתמודד עם זה. אולי. מפה אפשר גם לגלות כל כך הרבה כוחות, כי וואלה, בחרתי להתמודד והצלחתי להתמודד. ומשם נכון אני מגלה מאוד. כל כך הרבה כוחות ותעצומות נפש שיש לי. אז כן להיפגש עם הכאב, כן לראות נכון, אותו. כי בסוף גם פה, התת מודע מספר לך שהכאב הזה הוא בלתי נסבל. כי יש לו זיכרון, באמת יש לו זיכרון אמיתי שאת עברת איזשהו מקרה בחיים שלך, שהוא אמר, אני חוויתי את הפיק הכי גדול של הכאב שלי, ומעתה ואילך, כל פעם מחדש, שאני ארגיש קצת כאב שטיפה מתרגר לי את אותו הכאב, בום, אני רוצה לברוח, לסגת אחורה. כי שוב, זה שומר עלינו, זה מנגנוני הגנה, אין ספק. אבל כשמגיעים לטיפול ועושים את זה באמת מתוך מקום מחובר, באמת מתוך היסודות, מתוך הקרקע. ובאופן מקצועי, חשוב להגיד, בדיוק. יש לנו גם אחריות לאיזה מטפל אנחנו הולכים. נכון, ושם את לומדת לשנות את הסיפור שלך בנוגע לכאב. נכון. שם את מתחילה, שוב, לכתוב את הסיפור הזה מחדש בחיים שלך, כי אותה הבחורה שנכנסה אליי לקליניקה, והתחילה לספר לי מנטרות רוחניות גבוהות, זה כי היא רצתה להרחיק אותי ממנה כמטפלת, כי קשה לה בכלל לקבל, כי היא בכלל לא יודעת איך לקבל, כי היא לא יודעת רגע איך להיות עם הכאב הזה, כי היא מפחדת להסתכל על הכאב הזה בעיניים, כי מבחינתה הכאב הזה זה הדבר הכי קשה שהיא תחווה בחיים שלה. אבל בחמלה, באמפתיה, בעיניים טובות, ולפעמים גם עם חיבוק חם, כן, זה לא בושה להגיד, אם את או אתה מטפלים, זה בסדר גם לתת חיבוק למטופלים שלכם, הם צריכים את זה. כמו שאתם צריכים את זה. נכון. ואני חושבת המסע הזה, בתוך חדר הטיפולים, הראה לי שוב ושוב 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 כמה אפשר להיות גם הגם וגם הזה. כמה את יכולה לבוא עכשיו לכיסא הטיפולים, לכאוב נקודה מאוד כואבת בחיים שלך, לצאת ולהמשיך פתאום לחגוג עם חברים. פתאום, והחיים כאילו, פתאום ממשיכים, איזה לפני קטע. רגע חוויתי טראומת חיי, שוב, הצפתי אותה, היא צפה אפילו לפעמים בתוך כלי טיפולים, פתאום טראומות צפות ככה לבד, עוד לא יודעים מה קורה מי נגד מי, ושנייה אחרי זה אני הולכת לחגוג עם הבן זוג שלי, את היום הולדת שלי. כאילו, מטורף. אז אני רוצה רגע שנחזור לנקודה של העניין הזה של להיות בן אדם בתוך תהליך, זה גם תקף למטפלים, שבסוף לא משנה איזה תיאוריות את תחזיקי לעצמך בראש, איזה מנטרות רוחניות, או דברים מהקבלה, או סיפורי סינדרלה, אני קוראת לזה, אוקיי? סיפורי סינדרלה. וואי, ממש. זה בסוף סיפורי סינדרלה, גם אתה הפסיכולוג הכי חריף שתהיה, העובדת סוציאלית הכי חריפה שתהיי, לא משנה כמה אתם תלמדו, לא משנה כמה תיאוריות טיפוליות אתם תחזיקו בראש שלכם, זה לא משנה, נקודה, כי בסוף החוויה האנושית היא זו שמלמדת את הבן אדם. קוראים לזה בעולם פסיכותרפיה, פסיכו-חינוכי. מכירה את החלק הזה. אז המקום של הפסיכו-חינוכי, זה כל הזמן לחנך את הבן אדם לסיפור חדש, להרגלים חדשים, לחוויות חדשות. ולרוב מה שבעצם מכווינים אותך כמטפלת, זה לדעת להיות עם המטופל, להחזיק לו את הלב באותו הרגע, וגם כנ"ל בחיים. אם את בן אדם שאוהב התפתחות אישית, ואת הולכת לטיפולים ולסדנאות, ועושה קורסים, ולומדת ומתפתחת, ועושה וגדלה וגדלה וגדלה, פתאום יש לך חברה שחובה משבר. אל תתחילי לשפוך עליה את כל התיאוריות שלמדת. לא. אין דבר יותר מעצבן מזה, שאם אני עכשיו בכאב, סתם, נניח עברתי עכשיו פרידה ממישהו, מישהי עכשיו תבוא ותגיד לי, אז אולי היה מדויק, רגע, אז מה השיקוף שקיבלת? זה השיעור שלך, זה השיעור שלך. כפרה עלייך, סתמי. סתמי את הפה. באמת, פשוט סתמי.
אני צריכה שתהיי חברה שלי. אני צריכה להיות. שתחבקי אותי באותו הרגע, ואת יודעת מה בא לי? בא לי שנקלל אותו ביחד. בא לי עכשיו שתהיי לידי ונוציא את כל הקריז שלנו על הבן אדם הזה. ואחר כך תגידי לי, אחר כך גם אני אהיה פתוחה לקבל את זה. איך אני איתך? ברור, כי עכשיו את בכאב, ואת לא פתוחה לקבל עכשיו נכון. את השיעור הרוחני שהבן אדם הזה מלמד אותך. עכשיו אני בכאב שלי, אני רוצה לשהות בו. אחר כך אני אראה מה אני לומדת מזה ואני אעשה את התהליך. אבל עכשיו אני צריכה אותך נוכחת איתי. אני לא צריכה אותך מטפלת שלי. ממי, אל תטפלי בי. אני אלך למטפל שלי ואני אטפל בעצמי. אל תנסי לפתור אותי, וזה גם איזושהי וואו. נקודה מאוד חשובה, שאנחנו כל הזמן רוצים לפתור. אז זה מחבר אותי לנקודה בכלל, שאם אני עכשיו באה לפתור את הבעיות שלך, זה כי אני פגשתי את עצמי עכשיו מולך. את עכשיו מדברת על זוגיות שאת סיימת, ולי עכשיו אולי זה מקפיץ טקסט ואני לא מודעת. אוקיי? אז אני רוצה לפתור לך את הרגש, כי אני יודעת כמה לי זה היה קשה להתמודד עם הרגש אז. אבל זו לא אותה חוויה, ממי שלי. את לא יכולה להפיל את כל סיפור חייך עליי, אנחנו לא חוות את אותו הדבר. לגמרי. לא כל מה שאת חובה, לא הפרידה שלך, זה לא קשור בכלל לזוגיות שלי. לגמרי. זה לא אותו הדבר, בכלל. וזה מחבר אותי לנקודה של לדעת לשהות עם מה שעולה, וזה הגם וגם. אני זוכרת איזשהו טיפול אחד עם המטפלת שלי, שצפה לי איזושהי טראומה מאוד מורכבת, שאני מטפלת בה המון שנים, ועלה לי כל כך הרבה כאב, וחוסר אונים, ותסכול. את יודעת, הכאב הוא היה בלתי נסבל. נכנסתי להיפרוונטילציה ולחרדה, אבל בתוכי ידעתי שהכל בסדר. ואני תוך כדי משתפת אותה בכאב, ואז אני אומרת לה, רגע, אבל אני גם בטוב. אני באמת יודעת... איך זה יכול להיות הדיסוננס? בדיוק, ואז היא אומרת לי, איך זה קורה? אמרתי לה, כי אני פשוט יודעת, אבל אני מבינה שבאמת, אחרי שאני אשחרר כאן את כל מה שאני אומר, הגל הזה יעבור, הרי מה זה גל רגשי? הוא אמור להיות כאן 3 דקות, לא יותר. גל רגשי, גם התקף חרדה. 3 דקות. מה מעריך את כל זה? ההתנגדות שלנו ללקבל את הרגש. את זה, שכרגע אני עסוקה, אני מתה על המשפט הזה, אין לי זמן לפקות, לא, אין לי זמן עכשיו, לא, אין לי זמן. מה זה אין לך זמן? יש לך זמן להכל, ולא לבלבל את המוח, את יכולה לעשות את הכל, זה עניין של רצון. את רוצה לפקות? היא בוחרת לא להיפגש עם הרגשות האלה. נכון. זה הכל בחירות שלנו בחיים. הרבה אנשים פשוט מסירים אחריות. נכון. גם האנשים הכי אחראים שתראי, פשוט מסירים את האחריות מהם. ואז אין את הגם וגם, אין את הגמישות. ואת יודעת שזה מחבר אותי, כי מקודם אמרת פסיכו-חינוכי, ובסך הכל, גם כשאנחנו מחנכים, אני עדיין אין לי ילדים, אבל כשנחנך את הילדים שלנו... כביכול יש לך ילדים, את מטפלת. נכון, אני מטפלת, וזה בדיוק זה. כשאנחנו מביאים אלינו, כשמטופלים מגיעים אלינו, כן. והם מגיעים ללמוד מאיתנו, והם רואים בנו את הגם וגם, אנחנו עושות להם מודלינג. בעולם הילדים, אני גם גננת, אז בעולם הילדים, את רואה הרבה איך ילדים לומדים מתוך חיקוי. נכון. ילדים לומדים מתוך חיקוי, המטופלים שלי לומדים מתוך חיקוי. הם רואים בך גם וגם, שאת מאפשרת לעצמך להיות בתוך הטיפול, גם פתאום מאוד רגישה, אבל גם פתאום כלילה. אז בואי ניקח רגע ילד. בואי ניקח רגע ילד כדוגמה, אוקיי? זה גם לא ניקח כדוגמה, בכולנו יש ילד וילדה. בכולנו יש ילד וילדה, זה בדיוק מה שאני רוצה לדבר עליו. הרי כילדים אנחנו באמת ספוג, אנחנו סופגים את עולם הפרשנויות של הסביבה שלנו, את הרגשות שלהם אגב, את החוויות, את הטראומות שלהם גם. וברגע שילד קולט וסופג מהסביבה החיצונית את כל מה שהוא רואה וחווה, אז בעצם ככה הוא בונה את העולם הפנימי שלו. עכשיו, אם ניקח ילד שסתם משחק עכשיו בחול, הוא משחק בחול ועושה כדורים וזורק על אח שלו ומכסה את עצמו בחול, ואז פתאום מישהו מעצבן אותו ואז הוא בוכה, שנייה עובר לו, הוא הולך לחול ארטיק. איך עשית את השיפט הזה ככה מהר? כי ילדים אין להם התנגדויות. אין את המסננות. אין את המסנן הזה, הוא פשוט עובר בין החלקים האלה שמרכיבים אותו, וכן, הוא יכול לבכות ותוך כדי לאכול. או שאת מכירה את זה שילדים כאילו מתחילים לשיר כזה תוך כדי נסיעה ותוך כזה נרדמים? איך אתה יכול להיות בשיא האנרגיה שלך, ואז פשוט לצלול, כאילו. בדיוק, אז זה איזושהי תכונה שקיימת בילד, שאנחנו כבוגרים, כשאנחנו גדלים, אנחנו מבטלים אותה. אנחנו מבטלים אותה כי אומרים לנו, אתה אדם בוגר, תהיה רציני, תהיה מיושב, אתה צריך לקלקל את עצמך, אתה צריך לעשות, אין זמן לבכות, אתה עכשיו סתם בשנים של עשייה, ואתה בונה את העסק שלך, אין מקום לזוגיות. מי קבע? למה? אולי אתה אדם שדווקא כן מתאים לו לבסס את העסק שלו, אבל גם במקביל לפתח קשר רגשי, כי זה עוד יותר ירים את העסק שלך. גם זה המהות. בעצם כשאנחנו שנייה זזים אחורה,
מתחברים לפשטות, לכאן ועכשיו, לילדותיות, לזה שאני, לא אכפת לי מה אחרים מצפים ממני. הקלילות הזו. לא אכפת לי מה אחרים מצפים ממני, לא אכפת לי מה עכשיו יש לי כרגע מה שאני צריכה. כשאני מתחברת לזה, אני מצליחה לפגוש את כל החלקים שבי, גם את הכאב וגם את השמחה, כי אני שנייה נוכחת. ואת יודעת, כמטפלת בשטח, אני יכולה לראות את זה הרבה על סיפורים של הילדות של אנשים. את יכולה לשמוע סיפור ילדות קשה, מורכב, בטירוף, אבל אז את שומעת גם כמה עוגנים היו לילד הזה. מעצמו. אני זוכרת עצמי כילדה, איזה עוגנים אני בניתי לעצמי, כדי שיהיה לי שקט, ווואלה, העוגנים האלה משרתים אותי עד היום. עד היום זה הולך איתי, ואני מאמינה שגם אולי את תתחברי לזה, מתחברת. ואולי גם מי שמקשיב לנו עכשיו יכול להתחבר לזה, אבל אנחנו מפתחים כל מיני שיטות להרגעה וויסות כילדים, כדי שנוכל להזרים את האנרגיה הכלילה הזאת, ובדיוק להתמודד עם החיים. להתמודד זה לא להדוף. לא. להתמודד זה לא לשים חומת מגן. להתמודד זה לעמוד ולראות, אוקיי, מה מגיע? מה אני מרגיש? זה הנוכחות הזאת, זו הפשטות הזו. אני חושבת שאחד הדברים שהכי תרמו לי בתהליך האישי שלי, ובכלל בהקמת העסק שלי כמטפלת, ובלימודים שלי, ובללמוד את עצמי, זה העבודה שלי עם ילדים. אני כבר 6 שנים עובדת עם ילדים. וואי, ילדים זה השיקוף המושלם עבורנו כבוגרים. וואו, ואני גם עובדת עם ילדים אוטיסטים, שהם אלה מסננות. תקשיבי, רק להחזיק את זה. אל תעשי לי לבייץ, לא. מה אני אעשה? הרחם שלי אמרה לי, אני רוצה להיות אימא. אז אם אתם שומעים, אני גם מחפשת את בעלי. היא גם וגם. אני גם וגם, בדיוק. אז אני חושבת שאחד הדברים שהכי העבירו אותי את המסע, זה החיבור הזה לפשטות, לילדים, לשנייה, חיים שלי, אני רואה אותך, מה אתה צריך? מה אתה צריך? וזה כל מה שאנחנו צריכים, שלפעמים נעצור, נסתכל על עצמנו, חיים שלי, מה את צריכה? גם בזוגיות. תחשבי על זה רגע. אני עכשיו מדמיין את עצמי בזוגיות, אני ביום בסה, קיבלתי מחזור, לא טוב לי, בא לי לנוח, והבן זוג שלי רואה אותי ואומר לי, ממי, מה את צריכה ממני? איך אני יכול לעזור לך? לשלוף לו טבעת. חיים שלי, מדביקה לו כבר טבעת על הבוהן, אני כבר, זהו, אני שם. טבעות, זה, אתה שלי. קושרת אותך. קובעת בעלות, ממי. איזה דבר מדהים זה להרגיש שמישהו רואה אותך. זה כל מה שצריך. שאת משמעותית, שאת חשובה, שאת אהובה. אין בן אדם, גם הבן אדם הכי קר שתקחי והכי ריאלי, שאין לו צורך באהבה. אנחנו כולנו מושתתים על זה. לא סתם אומרים שאלוהים הוא הצינור שלנו לאור ואהבה. אנחנו כולנו הגענו לכאן כדי לקיים אהבה. כדי לקיים את המהות הזו. אהבה ללא תנאי. זוכרת שיום אחד ביטלת לי, ואת התחלת כזה להצדיק את עצמך, ואני אומרת לך, בטל? מה יש לך? מה יש לך? ביטלת, יאללה, מאלף, הכל בסדר, אז נקבע לפעם אחרת. מה זה כל ההסברים האלה? מה כל ההסברים? התחלת עכשיו קשר עם מישהו, הוא לא עונה לך כמה שעות. מה את מסיקה ישר מסקנות? מה את ישר רצה להסיק מסקנות? אולי הוא עובד, אולי הוא עשה תאונה, אולי קרה לו משהו בדרך, את לא יודעת, אבל תבררי. זה עולם הפרשנויות שפיתחנו עם השנים. בדיוק, ובעולם הרוחני אומרים שלכל משהו הכי קטן שקורה לך בחיים, לכל דבר כזה יש לפחות 30 סיבות. תביני, 30 סיבות. וואו. אם עכשיו נשברה לך כוס, זה יכול להיות 30 סיבות. זה יכול להיות רק מלחשוב על מה הסיבה, אני מוותרת. כן, נשבר, די. מוותרת, נשבר, די. אבל הנה הכלילות. נשפך לך מים, יאללה, שפע, מדהים. שחררי. נשפך. סיימת קשר עם בן אדם שלא היה לך טוב בחיים, הכל בסדר, נכון, קשה, פרידה, לא פשוט. אבל החיים ממשיכים. את עוברת דירה, תיפטרי קצת מראות ישן, אולי תשחררי קצת חפצים מהחיים שלך. שוב, במיינדפולנס אומרים שאחד הגורמים לסבל שלנו זה ההשתוקקות וההאחזות. עוד. בגלל זה תמיד בתחילת קשר, כשמישהי מגיעה אליי לתהליך, אני אומרת לה, חכי רגע, לאט. אני יודעת שאת רוצה עוד לראות אותו ולפגוש אותו, אבל לאט. תעשי את זה צעד, תרגישי את ההתרגשות הזאת, היא פשוט נפתחת לך בגוף, תהני מזה. תלמדי להרגיש. אל תנסי ישר לשחרר את האנרגיה הזו החוצה. אנחנו מרגישים משהו, ולרוב אנחנו רוצים ישר לפרוק. והגם וגם זה לדעת להחזיק בתוכי, כי אני מחל. מה זה הגוף הזה? הגוף הזה זה מחל. תחשבי מה הוא מכיל. עזבי את כל האיברים הפנימיים שלנו. המון. מלא.
וככל שאני יותר דואגת למחל שלי, כך הוא גם יוכל להכיל יותר. נניח יש אנשים שמאוד קשה להם לקבל מחמאות. וואו, איזה יפה, איזה מהממת, די, לא, נו, אני לא, תראי את השיער שלי. מה יש לך? היום קופטים חדשקון. כן, בדיוק, היום מצאו לי כמה חדשקונים, לא, תראי, לא עשיתי שפה, מה אכפת לי? אמרתי לך שאת יפה, מה את מקטינה את עצמך? אמרו לך שאת יפה, תגידי, תודה. תודה. זהו, פשוט. מישהו מתחיל איתך, את לא רוצה? פשוט להגיד, לא. לא, תודה רבה, לא מתאים לי. ועם חיוך, וללכת. זה לא אישי. גם מה שאת חובה עם עצמך, זה לא אישי. חברה לא רוצה להיות חברה שלך, זה לא אישי. מישהו לא מתאים לך בזוגיות, זה לא אישי. וכשאת לומדת לראות את החיים במניפה יותר רחבה, ואת מבינה שיש פה מלא גוונים, וזה לא שחור או לבן, דיברנו על הגמישות, אז את יכולה באמת להתחיל להיות גמישה. עכשיו, אם אני לוקחת את זה סתם לעולם האימונים, לעולם הגוף, אני מגיעה מעולם הגוף. אני הייתי רקדנית 14 שנים, ואני מורה לפילאטיס כבר עשור. והפילאטיס ועולם המחול לימד אותי להיות עם הכאב ולא לפחד ממנו. את יודעת, כרקדנית את מגיעה למלא מקומות קיצון עם הגוף שלך, ולסף כאב מאוד גבוה, ואת לומדת איך לעבור את הסף כאב ופציעות, ולהופיע עם פציעה. זה דבר שהוא סופר מורכב, אנחנו ישר רוצים כאילו להרפות ולשחרר, וזה לא נכון. להפך, תנועה מביאה תנועה. אל תפסיקי לעולם, גם אם יש לך כאבים בגב, יש לך כאבים בברכיים. נתפס לך צוואר, החלפת מפרק ירך, פריקת כתף, תמשיכי לייצר תנועה. אסור להפסיק את התנועה, כי זה כמו ביצה. הגוף שלנו מורכב מ-90% מים, וזה לא סתם. ברגע שמים עומדים, הם נרכבים. וכשלך יש פציעה באזור מסוים, פשוט תלמדי לייצר תנועה חדשה. ושוב, זה מחזיר אותנו למסגרת. מאוד קשה לנו לייצר תנועה חדשה בחיים כשאנחנו משתנים. כי אנחנו רוצים לאחז במוכר, הישן והבטוח, ולהישען על הנרטיב שאני מספרת לעצמי כל הזמן בחיים. אבל חמודה, הנרטיב הזה הוא לא טוב לך. את חוזרת על אותם הלופים. זה יפגיש אותך רק עם אותה קוביה שמוכר לך שאת יודעת אותה. עזבי מעבר לרק לקוביה. את תחזרי על הערס העצמי שלך. את תפגעי בעצמך. את תתעקשי עם עצמך, תבקרי את עצמך, תשפטי את עצמך. אין דבר יותר כואב מלהיות עם ביקורת עצמית גבוהה. עם שיפוט עצמי גבוה. ואומרת את זה מישהי שהתמודדה עם הפרעות אכילה. זה אחד הדברים המורכבים להתמודד איתם עם הביקורת שלך כלפי עצמך. איך שאת נראית, איך שאת מדברת, איך שאת נשמעת, איך תופסים אותך. כי בסופו של דבר, הביקורת הזאת פנימה, זה גם מה שאת תחווי מהחיצון. נכון. כשאת מבקרת את עצמך כל היום, כמו שאמרנו מקודם על הטויוטה יאריס, כשאת כל היום מבקרת את עצמך, את תשמעי ביקורת גם מבחוץ. חד משמעית. כי זה מה שאת לומדת. וזה ישקף לך. זה מה שאת מחפשת, לא במודע, כי זה מה שאת מכירה. זה מה שאת מכירה, ואם את שנייה אומרת, בואי נחזור לפשטות, לילדות, כנראה זה גם מה שאת מכירה מהבית. ובסוף, ולא סתם את מתנהלת מה ככה. את מבינה? שאנחנו מכורים לכאב. אנחנו מכורים לכאב, אנחנו מכורים לזה. את יודעת, יצא לי לטפל בכמה גברים בקליניקה, הקליניקה שלי לרוב רק לנשים, והגברים שהגיעו אליי, אמרו בפה מלא, כן? אני בן אדם טוב, איך אני מושך אליי את כל הנשים האלה שהן ביצ'יות? ואז יש את האמונה הזאת שרק נשים ביצ'יות יכולות להשיג גברים. שומעת? גבר אמיתי רואה אישה ביצ'ית ומתרחק ממנה. מתרחק. הוא לא מתקרב אליה. כי הוא יודע כמה שהיא תעשה לו רע בחיים. כנ"ל גם אישה בריאה בראש שלה, זה לא באמת מושך אותנו. זה מושך את הטראומות שלנו אחד לשני. ואנחנו נשחזר שוב ושוב ושוב, עד, ואני אומרת ככה נראה לי לסיום, עד שאנחנו נסכים לפגוש את הגם וגם שלנו. גם את הטראומות, נסכים להתמודד איתם, אבל גם את הכוחות. כי הטראומות האלה שחווינו, חווינו אותם יחד עם העוגנים האלה שדיברת עליהם. כשאני נזכרת בטראומה, אני גם נזכרת באילו כוחות היו לי להתמודד איתם, כי אני היום ממשיכה לחיות. בדיוק. יחד איתם. החיים יותר חזקים. גם בכוחות, גם בקושי וגם בכוח שהיה לי להתמודד. לגמרי. את יודעת, חושך זו תוצאה של היעדר אור. עכשיו אני אחבא פה את כל החדר, חושך, אבל תדליקי רק כאילו מנורה הכי קטנה, החדר כבר יהיה מואר.
וזה גם חלק מהתהליך שלנו בחיים. חושך תמיד יהיה, כאב תמיד יהיה, סבל תמיד יהיה, מלחמות תמיד יהיו, ממשלות עם בלגן, כן, עם עכשיו רגע. לא פוליטיקה. כן. ביפ. אבל גם זה תמיד יהיה, אנשי הצל תמיד יהיו, וזה חלק בלתי נפרד, כי רק דרך החושך אנחנו יכולים להגביר עוד את האור. בדיוק. זה היפה, העין והעין. ולהכיר בכוחות, וזה גם החיבור בין המוח ללב. להכיר שנייה שוואלה, גם הלב שלי לפעמים צריך את המושכות בחיים האלה. לא רק המוח. לגמרי. המוח מספר לנו שהוא צריך להיות בשליטה, אבל הלב רוצה את השליטה בכלל. זה הגם וגם. זה הגם וגם. גוף ונפש. ואני יכולה לומר לך שסתם בשבוע האחרון באמת הייתי בקשר עם מישהו, וראיתי שזה לא מתאים לי, שזה לא הולך בדיוק כמו שאני רוצה. והמוח אמר, לא, ותנסי, כאילו המוח כבר בנה לי תוכנית. כאילו החיים האלה זה תוכנית. ואז רגע ירדתי ללב, ואמרתי לה, מה שלומך, ממי? איך את מרגישה? מה קורה? מה את רוצה? והיא אמרה את זה חד משמעית. אני רוצה מישהו אחר. זה לא הגבר שלי. ופשוט באותו הרגע שלחתי לו הודעה, וסיימתי ונגמר. את זה. וזה רגע לא פשוט. אבל כשאת מגיעה עם חיבור מהלב שלך, ביחד עם הכוחות של הראש שלך, את יודעת איזה שילוב זה? זה דבר מטורף. זה מסוכן, אסור לספר את זה פה להפך, קחו את הסוד הזה, קחו את הסוד הזה. הלוואי שכולם ייקחו את הסוד הזה, ותחברו. וילמדו אותו. וואי, איזה עולם יפה יהיה לנו אם אנשים ידעו לחבר בין הראש ללב שלהם. הכל יהיה באמת משמעית. פשוט יותר. פתאום יחזור שנייה אחורה. לגמרי, וואו. לגמרי. חזק ביותר, הנה. יפה שלי. יו, איזה כיף היה לי. גם לי. אני חייבת להגיד שנורא נורא התרגשתי. ושהיה לי פשוט מושלם איתך, זה בהתחלה היה כזה, ובסוף זרם. אז תודה רבה עלייך, אני אוהבת אותך. תודה לך, ואת יודעת, התרגשות זה הכלילות הזאת, שגם לפעמים שם אנחנו נופלים, שאנחנו כל הזמן כאילו חווים חרדה בחיים הגדולים, אבל זה בכלל התרגשות, וגם אני מאוד התרגשתי להיות כאן. ותודה רבה. תודה רבה.